jinai po, a, jinai, jinai daro, jinai azorli. אז אני מאוד נהנה מהאווירה של כנס, מרוח, ממלון, אז חיים שלכם טובים, בהחלט, כל הכבוד לכם. אז קצת שתי מילים על, כאילו, הגדרות. אז באופן כללי אנחנו אומרים TAVR, לפחות בארץ TAVR, TAVR זה יותר replacement, וגם מייטרל, גם האורטיק, אתם בינתיים לפחות מכניסים, עושים implantation ולא מחליפים, אז אתם כי להחליף זה לחתוך ולהוציא. לגבי בסוף, R קטן בניתוח, לפחות MVR עם שלוש אותיות גדולות, פה, לא יודע, יש פה עכבר, כן, אז זה replacement. אם אנחנו שמים R קטן בסוף, זה כנראה repair, אז ככה קצת לדייק. אז שתי מילים, נו, אחרי הרצאה הקודמת מצוינת, אני בעצם לא יכול להוסיף, רק שפה באמת, גם כמו בטאבי, אנחנו עם חברה שישבה בקיסרי, כמו שאתם יודעים, גם במייטרל אנחנו עושים המון, גם תוצאות של חברים ניאובסק מייחלב, של שמוליק בנה, גם אודי שלנו עם בוריס, עושים עבודה נהדרת בהחלפת מסטי מיטרל, שזה דבר טוב, זה בעצם דבר מאוד חשוב. אמנם בכל העבודות שאני ראיתי, בחלק גדול מהעבודות ריסנטיות, אמנם כולם אומרים שיש בעיות אנטומיות של החלפה, כי עוד פעם השוואה לטאבי, לאורטיק ואלף, מייטרל אנולוס הרבה יותר גמיש עם שאלה אם בכלל קיים, כי אולי מה שנקרא פייברוסקלטון אוף דה הארט קיים, כאילו חלק קדמי, אבל שני שליש זה דבר וירטואלי שאני עוד אראה לכם שקופיות, הוא לא מסויד, או שמסויד אז זה עוד יותר בעיה, כי הוא יכול להיקרע, גם הוא זז מאוד בזמן סיסטולה, וגם כמובן מסטם נחשף ללחץ סיסטולי, לעומת לחץ דיאסטולי של מסטם, אז גם בסירקוליישן הייתה לפני שנה וחצי עבודה שחוץ מאיטיולוגיה של דג'נרטיב פונקשנל ופרולפס ופלייל, יש דברים אנטומיים ברורים של אנולוס גמיש, בעצם לא קיים, מאוד דינמי, מאוד זז וגם צמוד כמובן לצירקומפלקס ולקונדקשן. אז פה רק להראות לכם שקופיות שאתם מכירים טוב מאוד, מסטים מיטרלי מאוד מסובך ואני התנסיתי גם לצערי וגם לשמחתי בהוצאה של כמה אמפלצרים וקרדיאק פלאק וגם של ווצ'מנים שבעצם אי אפשר להוציא את זה כמעט בלי לפגוע במסטי מיטרלי, עם קרס אחד, עם חוק אחד, זה נתפס בקורדות וזה סוף, וגם כירורגים שממליצים על לקפל פפילרי מסל בנדין, אז אני נגיד שכירורג כבר לא כזה צעיר, שאני מסתכל ככה מתחת למסטי מיטרלי ורואה מיתרים האלה, זה נראה מאוד מפחיד, מי שרואה את זה ונוגע את זה, זה דבר מאוד מפחיד, אז זה של מריו קסטלו מברסלונה, זה בעצם מה שאתם מתעסקים, זה בעצם כמה מילימטרים של רקמה מאוד מאוד רגישה, עם קורנרי סינוס, עם צירקומפלקס ארטרי, וגם עם קונדקשן, כי כירורגים הרבה פעמים מתפלאים איך הם החליפו מסטי מיטרלי, ויש להם בלוק, כי זה כאילו נהוג לקבל בלוק אחרי האורטיק ואלף ריפלייסמנט, ומייטרל עם תפר עמוק בשעה אחת, יפה מאוד, אפשר לקבל בלוק, וכולנו יודעים את זה, או אם לא כולנו, אז חבל. וגם לחץ שאתם מפעילים בהחלט יכול לקרוא לא רק לקרע, אלא גם לבלוק. זה גם ממש לקחתי מההרצאה הקודמת, למרות שלא ראיתי אותה. לגבי אתיולוגיה, אז בדג'נרטיב, בפונקשנל, אני מסכים לגמרי שניו אינגלנד כתוב בזה, שבפונקשנל צריך להחליף כנראה מסטם, כי כל העבודות של אנדרסייזינג רינג N4 של עבודות ידועות, אז בעצם זה לא נותן תוצאה, צריך להחליף. וגם בניתוח תוצאות לא מגיעות לדעתי ל-10% תמותה, למרות שקשה להתווכח עם מספרים מהרצאה הקודמת, אבל באמת פתרון זה החלפת מסטי מיטרלי, ואם יש לנו עדיין ejection fraction נגיד של 40% עם severe MR אפילו, אז יש על מה לדבר בהחלפה. זה בעצם דבר מה שאני יודע, FDA approved זה מייטרל קליפ, ויש פסקל של אדוארדס, בעצם מה שאני יודע זה תוצאות הן טובות, אבל הן לא מעולות, וחלק מבעיה של תמותה וזה, זה בעצם מראה לנו עבודה מרוסטוק מגרמניה, זה עבודה רטרוספקטיבית שממש לפני שנה פורסמה, שנה וקצת, של השוואה בין כירורגיה למייטרל קליפ, אז בעצם נכון שבכירורגיה יש הרבה פחות דלף, או בעצם לא אמור להיות דלף אחרי תיקון מסטי מיטרלי לעומת מייטרל קליפ. ופה, איך שזה נראה, כמובן זה קצת פסימי אולי בשבילכם, אבל בגדול, אם חולה הולך למייטרל קליפ ויש לו סביר MR, אז אם חולה יוצא עם מודרייט MR, זה לא שזה אקספטבל, אבל זה סביר. נגיד, הורדנו סביר MR למודרייט MR. מה אקספטבל בכירורגיה? אני לא אשכח כנס בלייפציג היה,
מייקל בורגר ניתח שם בלייב סורג'רי, שזה תמיד גורם לתמותה ולסיכונים לפחות, לייב סורג'רי. אז הוא תיקן מסטי מיטרלי, יצא לו בלי MR בכלל, אבל קואפטציה הייתה 6 מילימטר. אז הוא חזר, שלוש פעמים הוא חזר, ואחר כך הוא ביקש מפרידריך מור, מבוס שלו, שהוא יכול להפסיק ניתוח, הוא הגיע כמעט ל-8 מילימטר בביו אחד. אז אם קואפטציה פחות מ-8 מילימטר בלי MR בכלל, זה בסדר. אם פחות מ-8 מילימטר, לא בסדר. אז כמובן, אני לא מזלזל במשקל של כירורגיה, כי כירורגיה זה טראומה גדולה לעומת צנתור. באמת, כירורגיה צריכה להיות הרבה הרבה יותר, תוצאה יותר טובה מצנתור, כי כירורגיה בפני עצמה טראומה. אבל עדיין, תיקון עם mild to moderate MR זה unacceptable בכלל. ולפני שנתיים כבר התבקשתי לכתוב editorial על Transcatheter Mitral Regurgitation Treatment, בעיתון אמנם שלנו, ג'ון טורצק וסקר, אז כתבתי שבוא נלמד מכירורגיה, זה אלפיירי, בעצם מה שאתם עושים מייטרל קליפ, או פסקל זה בעצם אוטביו אלפיירי, שזה מ-91, זה כבר כמעט, עוד 30 שנה, כירורגיה הזאת, ובאמצע הוא שם תפר, שזה לא כל כך מקובל, לסגור קומיסורה, שזה בעצם P3A3, זה אני גם עושה את זה הרבה, זה מתי שצריך, זה דווקא לא רע בכלל, תמיד אשתמש בטבעת, תמיד. ופה הוא מפרסם באמת בסרקוליישן לפני כמה שנים, ניסיון של 18 שנה של מקרים שהוא לא אשתמש בטבעת ותוצאות לא טובות. יותר בערך כמעט חצי חזרו לניתוח, יותר מחצי הספיקה, אז צריך לשים טבעת. ופה, אתם יודעים את זה הרבה יותר טוב ממני, אבל צריך בעצם גם לעבוד עם טבעות, ומעניין שאני של יוסי ואמיר גרוס, קרדיובנט, אז אני הייתי בעצם רופא ראשון אחרי כל, לפני כל הגדולים, שבעצם ישבנו אצל אמיר בבית וחשבנו איך אנחנו נעשה את זה. אני אז חשבתי שאי אפשר טכנית לעשות את זה, אי אפשר טכנית לשים יתדים האלה ומסמירים וברגים איזה 8-12 לאורך טבעת, אז הם שמים את זה, שמים את זה, אבל עדיין זו פרוצדורה מאוד מאוד מסובכת, למרות שזו פרוצדורה לדעתי נכונה, לשים טבעת, כי בכירורגיה בלי טבעת זה לא עובד. ופה אנחנו רואים וולטון ליליחי, שבעצם היה מורה של גור, ואני מתמחה האחרון שגור קיבל להתמחות ב-92, אחר כך הוא התפטר, כנראה חשב שזה לא טוב עשה. אז בלנסט ב-57 ליליחי כותב על direct, under direct vision, mitral valvanoloplasty ב-57. אחר כך דוד מגון, שאותו פרופסור גור נסע אליו למאיו לראות שהאם זה באמת אפשר לנתח מ-consecutive aortic valve replacement בלי תמותה, מה שהוא פרסם. אז איש הזה שהוא מאוד מאוד נערץ, באמת מאוד מאוד נערץ, בן שלו אפרופו מייק מגון הוא אלקטרופיזיולוג, כן, במאיו. ואז בעיתון שלנו ב-1960 הוא פרסם על תיקונים מיטרל, וזה כמובן אלן קרפינטיה שתרם רבות. ותוצאות של במחלה דגנרטיבית, לא פונקשנל שצריך להחליף, בתיקונים מסטי מיטרלי. אז תוצאות של STS לפני 3 חודשים פורסמו באנלס לחולים מעל גיל 70, מעל גיל 70. תמותה של 30 יום, 2.2%. זה תוצאות של שיבה, של דאטאבייס מאוד מבוקר, מאוד טוב. אז מצאנו כמעט 600 חולים עם דג'נרטיב. דג'נרטיב. תמותה 0. באמת, זה אמיתי. כי גם עוד פעם אני אומר את זה בעשות, ב-2017 ניתחנו 626 חולים, לא רק מייטרל, כמובן הכל, אבל הרידו, E0.20%, 0 תמותה. באמת אפשר להגיע בכירורגיה טובה מודרנית לתמותה 0, אירוע מוחי 0.8%, פייסמקר 1.5%, וזה בעצם הישרדות קפלן מיירס. אז כמה שקופיות מסקנות. קודם כל, מה שאומרים, מה החולה רוצה, ברור שחולה לא רוצה ניתוח, אני גם לא הייתי רוצה ניתוח, אבל לא יודע איך להגיד אפילו, לא מקובל להגיד, אבל רופא לצערנו, חרטים זה סוג של שופט, כי לצערנו חולה כמובן חס וחלילה לא אשם, אבל אם לחולה יש מחלה, אז בעצם זה גזר דין אפשר להגיד של מחלה מלמעלה, וחרטים צריך להחליט מה טוב לחולה. זאת אומרת, חולה לא יכול לבחור, כמו שלצערנו זה לא אותו דבר, אבל כמו שנשם לא יכול לבחור עונש, או נגיד צריך לשלם, אז חולה צריך ללכת למה שהכי טוב לו, מבחינת הישרדות ותחלואה והכל. ופה פרלל, שתי שקופיות אחרונות ואני הולך, אז לגבי גרונציק, ש-PCI זה לדעתי דבר אדיר, PCI זה באמת הצלחה גדולה מאוד, ובאמת זה דבר יחסית פשוט, לא מזלזל, זה יחסית פשוט מאוד לטאבי וכמובן לדברים מיטרליים.
ויש לנו כנס, היה לנו כנס לכם במיונכן, שכבר יש הרבה מקום עדיין, אחרי כל השנים האלה, לקאביץ'. ואני לא יודע סטטיסטיקה, אולי אפילו יש קצת חזרה טיפה של קאביץ'. אז זה שקופית אחרונה. אז אם אנחנו אומרים על PCI, שנגיד מיד, זה מצוין, אתם גם עושים בפורקיישן, אין לכם בעיה. אבל במיד זה בסדר, זה לא בסדר, זה מעולה. זה באמצע צינור, אתם מנפחים משהו ושמים רשת. כשמדברים על מסתם מאורטלי, שזה צינור כבר עם קורנרי ומסתמים, זה יותר מסובך. ואם להיכנס למסתם מיטרלי, זאת אומרת, זה אפשרי, אבל זה הרבה הרבה יותר מסובך. אז אי אפשר לדעת מה יהיה, אבל זה לא פשוט. אז תודה לכם. תודה רבה.